שלום עליכם ציבור יקר, אנחנו נמצאים כאן בבית הכנסת רשב"י בלוד. בלוד, עם ידידי וראי הגבאי, המסור רבי יצחק חזיזה. זה בית כנסת כאן בעיר העתיקה בלוד, יש כאן חשיבות גדולה למקום הזה, ולמה? הסבא של הגבאי קראו לו שלמה סלמון חזיזה. הוא באותו זמן היה בתקופת הצנע, לא היה ניתן לעשות ריצוף, לא היה לו מלט, רק מלט זה לבתי חולים, מכבישים. תקופת צנע ולא היה תקציב. לא היה תקציב, תראו, והרצפה הזאת, רבותיי, מאיפה הוא הביא את הרצפה הזאת? הוא אמר... לא כל הרצפה, חלק מהרצפה. הרצפה היפה הזאת שכאן רואים, זה הפספס היפה הזה, הוא פירק מהבית שלו. במו ידיו שם על העגלה של החמור, ובעד לבית הכנס של הסוס. הביא את זה למקום, תראו מה זה למען בית השם. לכן, למרות שעשו כאן אולם יפה, כאן בעיר העתיקה, ויצחק חזיזה מסור, מהקומה שמינית שהוא גר אי שם, 12 קומות שיחה, יורד והכל בא, הכל שפצו פה. אגב, בבית כנסת כאן יש כאן כיסאות של בבא סאלי, של בבא חקי, של רבי אברהם אבוחציר, הבבא ענה, ותדעו לכם, ובמקום הזה, בשום פנים ואופן, לא משפצים את הרצפה, למה? רצפה שנבנתה במסירות נפש, שפירקו אותה מהבית, כזה דבר לעולם לא מפרקים. תראו איזה כיסאות גם בצורה הישיבה המזרחית, כמסורת יהודי צפון אפריקה. הנה זה הטבע של, של החזן, גם בזמן הפרעות, מה שהיה כאן, התפילה מעולם לא פסקה מהמקום הזה. ברוך השם, זה יהיה רצון, זכות המקום הזה שהוקם במסירות נפש. המשיכו להגדיל תורה ולהאדירה.